למה? יש רמח"ל. הרמח"ל כותב שהנשמה של האדם היא נמשלת, הוא מביא את המדרש, היא נמשלת לבת מלך. משל לבת מלך, יש פסוק, וגם הנפש לא תמלא. אומר הרמח"ל, מה זה וגם הנפש לא תמלא? מה זה הנפש לא תמלא? אומר הרמח"ל, עירוני, עירוני זה כפרי, נשא בת מלך. אתם יודעים מה זה כפרי? מה כפרי אוכל? מה הוא עשיר? כפרי, יש לו תפוחי אדמה עם חול, מה יש לו? ביצה מעלול, אם יום אחד הוא הביא בצל, וואלה זה יצחק לו יום. הוא הביא בצל, הביא זה לחם פת קיבר, אתם יודעים, לחם שחור כזה, גס, הביא אותו יבש כזה עם איזה קוסטה, זה יום מוצלח. אז הוא אומר משל לעירוני כזה כפרי שהיא נשא בת מלך. אבל אתם יודעים איזה בת מלך? יש לה גלינג. גלינג, גלינג! הם מגיעים, מה את רוצה? אסדו, מסדו, פסדו, רק דברי חיפי ועמלו. הם הולכים, יכולים להביא לקונטיינר, תוכלי עד שתמותי לא ייגמר. אתם יודעים מה זה? לאיזה שתייה שאת רוצה, איזה חלום, איזה גלידה. יש דבר כזה? סליחה, אגזם, זה יקר. זה בת מלך, מה אתם שטויות שלך? זה בת מלך, רק אם צייצת היא מקבלת, אין דבר כזה. אומר הרמח"ל, תדע לך, משל לעירוני שנשא בת מלך, התחתן איתה, מה הוא יביא לה לאכול? אז הוא לוקח אותה, אומר לה, אשתי, וואלה, את לא מבינה איך אני אוהב אותך. היום אני מביא לך משהו שלא אכלת בחיים, מה אתה מביא לי? עדשים. אשפוז, עדשים, משוגע. מה אתה מביא לי עדשים, משוגע לגמרי. מה אני אעשה עם זה? מה זה הדבר הזה? מי אוכל את זה? מה אני, תרנגולת? מה אתה מביא לי את הצרעונים האלה? מה אני רגילה, מביאים לי, אתה יודע, איזה פלט התצל אל גאוצ'ו, על זה יושב לך איזה סטייק, נוזל ממנו, נוזלים מן לבנון, דם יורד ממנו, אני הולכת עם הסכין, מה אתה מביא לי? וצ'יפסים כאלה, כל אחד בגודל של המטה של החשברוש, אתה מביא לי, אתה משוגע, מה אתה מביא לי לאכול? והיא משתגעת, והוא לא מבין, אני לא מבין, הבאתי לך את האוכל הכי טוב שלי, או מבחינתו צודק, הוא הביא לה את הכי טוב מבחינתו, בשבילה זה אפילו לא בדיחה. אומר הרמח"ל, תבין טוב, הנשמה של האדם באה מן העליונים, מבת מלך, וגם הנפש לא תמלא. עכשיו מה אתה עושה? האדם מטבעו מרגיש רקנות, מרגיש פורק, חסר לו, הוא מת למלא את עצמו, מה הוא עושה? טוב, רקנות, קוקה קולה, טעם החיים, שותה קולה, שותה קולה, חוץ מגזים לא נהיה לו כלום, וזה גרפס אחד גדול, לא נהיה כלום, אבל זה לא מילא אותו. טוב, ניקח וודקה, טוב, בוא נאכל איזה סטייק, well done, תביא סטייק, תביא סטייק, אכל סטייק, לא נרגע, טוב, לא עשה, בוא נראה סרט, טוב, בוא ניקח בחורה, טוב, בוא ניסה להוואי, טוב, בוא נתפוס גלים, מביא גלשן, קורבן עולה ויורה, לא ממלא אותו, הוא כל הזמן, רבותיי, פורק. למה? היא בת מלך, אומר הרמח"ל, זה נשמה, היא רוצה מזון רוחני. אותו אין פה, אין אותו בגלשן. את המזון הרוחני אין במסעדה הכי טובה. את המזון הרוחני אין בטיסה הכי טובה, באישה הכי טובה, אין. משהו אחד, הנשמה צועקת, תן לי אוכל.